הוא בעצם כל הזמן פינג פונג. כאילו, כשהוא מנסה להתעניין במשהו, בא לו מחשבה ואומרת לו, זה לא מעניין. כשהוא מנסה להגיד על משהו שזה לא מעניין, יש מחשבה שאומרת לו, אבל זה כן מעניין. אני מתחיל להרגיש... והוא נמצא בזה. עכשיו, מה אני אומר? שככל שהשכל שלך גדל, ודברים שהם לא הגיוניים, נראים לך הגיוניים, אז אתה יכול להתעניין בדברים שנראים לך לא מעניינים. שזה גם לא יעניין אותך, וזה גם יעניין אותך. בוא נגיד עכשיו, אני לא מוכשים סתם את כדורגל, אם זה לא גביע העולם שכל מיני שם וחבר'ה, לבד אני לא יודע. עכשיו בוא, מה עכשיו אני עושה? בוא נגיד עכשיו אני רואה כאן משחק כדורגל, או אופרה, או כל משהו שזה לא מעניין אותי. אני בוא... דרך אגב, כל מה שלא מעניין אותך מעניין אותי. מצוין. סתם שתדעו. עכשיו איך? אני עכשיו... אבל גם כל מה שמעניין אותך לא מעניין אותי. גם את ההיפוך. עכשיו אני רואה משחק, איך עכשיו אני מתעניין בזה? גורם לעצמי, משחק עם עצמי, שמה, אני יכול, אני מכיר רק דרך, fake it until you make it. לא, מה זה שלא? לא, זה לך מה אני לא, מכיר. לא, לא, לא קשור. אז בוא אני רוצה לשמוע אותך מה... איך אני פותח את זה? לברוח למחשבות על דברים אחרים. אני רוצה להסביר. אני רגע רוצה להסביר. מה, למצוא בזה עניין? לחפש איזה משהו עכשיו בתוך זה כדי שיעניין אותי? אם היית בודק מה מעניין אותך בדברים שמעניינים אותך, היית מוצא את זה בכל דבר. תקשיב משהו. אלוהים זה אורגניזם נניח, שהוא עושה פה משחק כדורגל ופה עושה הרצאה. עכשיו אלוהים, עכשיו בשעה 7, הוא עושה פה הרצאה, ושם הוא עושה משחק כדורגל, זה אותו אחד. עכשיו, מצד של אלוהים, המשחק כדורגל והרצאה מעניין אותו באותו מידה. כדור, אין לו העדפה. מבחינתו, הרצאה, משחק, אותו דבר. אנחנו סגורים על זה. כן. רגע, אני פעם הייתי רואה איגוף. ואם יש לו העדפה, אז יש לו עדיין. אני פעם הייתי רואה פושיד או איגוף, אז כזה היה מעניין אותי, כי הייתי אוהב מכות. אז הייתי רואה, יואו, איך הוא הביא לו, הייתי מזדהה, כן, זה. היום אני רואה את זה, נשאר. בוא נדבר על זה, בוא נדבר על זה. מעביר את זה בשנייה, אבל אני אגיד לך. בוא נדבר על זה. אם היית מבין, למה זה, אם היית מבין, למה זה עניין אותך, רגע, אתה תעצור. אם היית מבין, תקשיב עד הסוף, למה זה עניין אותך פעם, זה היה מעניין אותך גם היום, אני אסביר. אתה אומר, פעם זה עניין אותי כי אהבתי לחימה, היום זה לא מעניין אותי כי אני לא אוהב לחימה. אבל אם היית מבין למה רצית לחימה, אז זה היה מעניין אותך גם היום. כי השורש של מה שרצית אז, הוא לא השתנה, הוא גם היום נמצא. איך? איפה נמצא? אז בזמן הוא רצה להיות אלים. מה מעניין אותי להגיד בלחימה? בוא נגיד ניקח לחימה, מה נגיד מעניין בלחימה? שני אנשים באים... לא, אבל תקשיב מה מעניין בזה, למה זה מעניין? אם אתה היית מבין, שכשאתה רואה אותם רבים, אתה בעצם רואה את מה שקורה בתוכך. שתי כוחות שלו. תחשוב לדוגמה, אתה הרבה פעמים אתה שואל את עצמך, מי אני? מה קורה לי? מה עובר עליי, נכון? תחשוב שעכשיו... לא, לא, נגיד, נגיד. אבל תחשוב שלקחו את מה שקורה בתוך אחד ועשו על זה סרט. אתה רוצה לראות הסרט מה קורה בתוכך? תפתח, תראו את המרבים. זה מה שקורה. אבל אתה רק צריך לזהות מי זה זה, מי זה זה בתוכך, ולהתחיל לראות מה הם עושים, ללמוד מזה דברים לגביך. אז כל דבר היה עושה כאילו מי... כדורגל. זה העצר של פה, זה העצר של פה. אבל נכון. בוא נראה מי עכשיו איך. נכון? מה השכל? למה הוא הפסיד? למה הוא הצליח? מה האסטרטגיה? הכל. נכון? נכון. אני טוען... אני טוען שהחיים הם מצד אחד שום דבר לא מעניין בהם, מצד שני כל דבר מעניין בהם. בסדר? מה אני בא להגיד? טוען. מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שברמות החיצוניות של המציאות יש דבר שמעניין אותך, ויש דבר שלא מעניין אותך. אבל אם אתה תסתכל לעומק, אתה לא תמצא הבדל בין מה שמעניין אותך למה שלא מעניין אותך. זה או ששניהם לא יעניינו אותך, או ששניהם כן יעניינו אותך. זה בדיוק מה שדיברנו קודם. ברמה החיצונית, פעם התעניינתי בכדורגל, היום אני מתעניין במשהו בבודה, בסדר? ברמה הפנימית, אתה מתעניין באותו דבר, רק בחולצה אחרת. זה אותו אחד. רק החולצה השתסתה. זאת אומרת ש... זאת אומרת... נכנסתי יותר עמוק? זאת אומרת... לא. זאת אומרת שרק החלפת את הצורה. אבל... אם תיכנס לעומק של הכדורגל, ולעומק של הבודה, ולעומק של מה שאתה רוצה, אתה בסוף תמצא את אותו דבר. ואחרי שתמצא אותו, אז עכשיו כל הדברים בעולם יעניינו אותך, כל הדברים, זאת אומרת כל הדברים, אבל כשכל הדברים מעניינים אותך, זה גם אומר ששום דבר לא מעניין אותך.
ואז אתה גם תוכל לאחז בכל דבר, כי כל דבר מעניין אותך. ואתה גם לא תוכל לאחז בשום דבר, כי שום דבר לא מעניין אותך. ברמה כללית, איך אני פורט את זה עכשיו שאני נמצא בסיטואציה, בוא נגיד, כמו שגם סתם... מאוד פשוט, עכשיו, איך אתה פורט את זה בסיטואציה? אני מעיין בסיטואציה, כמו שאז אמרת, זה סיפור, אני חושב, זה דברים ההיא, אני יכול לגרום, כאילו אם הייתי איש מחירות, אני רוצה למכור משהו, אז הייתי יודע להיות באינטראקציה כדי להזיז דברים. אני אומר לעצמי, מה אני עושה פה בכלל? אז אני מסתכל. למה אני לא הולך הביתה? אבל למה גם טוב לי פה? ולמה אני לא הולך הביתה? אתה רוצה תשובה. אני אסביר לך, תקשיב. נגיד שאתה רואה אותם, מי רוצה להיות מיליונר, ליפול על המיליון משהו? או עכשיו אתה רוצה להתעניין בזה, בסדר? אתה צריך לשאול את עצמך, איפה אני נמצא בדבר הזה? מה התהליך הזה, כאילו, אם אתה מסתכל על הצורה החיצונית שלו, אתה אומר, מה זה קשור אליי? מה זה נותן לי? אבל אם אתה לוקח את מה שאתה רואה, ואתה מנסה להבין מה יש מאחורי זה, מה זה מייצג, מה המשמעות של זה, אתה מבין? אז זה מעניין אותך. לא הבנתי. לדוגמה, אתן לך דוגמה. בוא תביא את הדוגמה למשהו שלא מעניין אותך. לא מעניין לראות ויבה. ויבה, בסדר, בסדר. למה אני צריך לראות ויבה? זה חזק אבל. למה אותי מעניין לראות ויבה? אני אסביר לך. מאותו סיבה שאותך לא מעניין. למה אותך לא מעניין? למה לא מעניין אותך לראות ויבה? בוא נדבר על ויבה. למה לא מעניין אותך לראות ויבה? כי זה כבד. למה כבד? לא, זה כבד כי זה לא מעניין. כן, זה... רק אם שצריך לרדוף אחר, כל יום זה אותו שעה מוכן לראות את זה. לא, לא, אבל בוא נגיד פרק אחד. בוא נגיד שיש לך עכשיו את כל הזמן, רגע, לא, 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 בוא נגיד שיש לך את כל הזמן, אתה יכול עכשיו לשאני רואה. אז אני עכשיו חוזר בי ואני אומר שאין סרט שהוא לא יפה בדיוק. כל דבר, אתה יכול להתחבר אליו. אני חוזר ואומר את זה, כן. אבל זה פחות מדבר אליי. למה? כי יש לי תענוגות אחרים לעשות עם עצמי למשל. כאילו, אני נהנה לראות כדורגל יותר. יש יותר מקיזי, יותר מרגש אותך, יש יותר אדרנלין, יותר זה. או לראות חדשות, סתם דוגמה, לא משנה כל דבר אחר. בוא נאמר, אם לא הייתה לי ברירה, והייתי בכלא, והייתי צריך לראות ויבה, הייתי נהנה מזה גם. למה אנשים שונאים את ערוץ ויבה? בוא נחשוב בהיגיון. אני אגיד למה. רגע, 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 רגע. ולמה הם שונאים? ויש גם את אלה שמתים על ויבה. אני חושב. יפה. למה מתים על ויבה? מאותו סיבה שאתה שונא את ויבה. למה אתה שונא את ויבה? מה שאני חושב, יש הרבה סיבות. אחד מהסיבות, אתה אומר, איזה שכל יש שם? לא, כל הזמן אני בא... חופרים, בגלל... ההוא בגד, ההוא ירצח, ויש כאלה... רגע, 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 את כל הסיבות הלא אפשריות... אני אומר שיפה, עכשיו, כמו שאני אומר לאג'ה שלי, כמו שאתה אמיתי בדיבה, אני אומר כדורגל, כמו שאת שמה כדורגל, אני שונא ביבה, לא דבר. כן, אבל אני רוצה להסביר משהו, תקשיב משהו. אתה לא אוהב ביבה, בגלל שאתה אומר, אני לא יכול ללמוד מזה שום דבר. מה זה מה... לא, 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 אתה, אני, בסדר? אני אומר ש... אז אני כאילו אני רואה סרט כאילו מצויר, זה כמו כזה מצויר, שהכל שם מוחצן, ההיא בגדה בהוא, וזה הוא, היא הלכה איתו, וזה אח שלה, וזה... אמר בעיה, זה כאילו מרוס, תראה. יפה, אבל זה מה שיפה בזה. יש אנשים... כי זה כאילו בלי שכל, נכון? כאילו, מה, איך הם חיים? ובאיזה התרגשויות, היא אמרה לו, והיא נוקמת, ועשרים שנה, היא רק רוצה איך פעם, והוא כאילו אהב אותה, והיא עזבה אותו, והוא כאילו כל העולם שלו נשבר, והוא גם מחפש את זה. רגע, ולמה יש אנשים שכן אוהבים ויבה? בגלל שהם כאילו... לא סיבה, אחותי. כי הם מתמכרים להנקה, המסע, כאילו הם רוצים את האין שכל. הם רוצים את הסבל קצת, לדעתי. נכון, הם רוצים את התחפים, את המזימות. נכון. תראה, מה יש... אפשר ללמוד שם להיות שם. מי שרואה ויבה... וגם לא רואה לצאת מהזמן. אני אקרא את עצמי. מי שרואה ויבה... אפרופו, אני פעם ראיתי סדרה, אני רואה משום, זה היה סדרה בישראלית הראשונה, אני קראו לגן באושר. מאותו יום שאני אומר לסדר, אני לא רוצה לראות סדרות, אני נהייתי מפגר, למה? כי אני קולט שאני לא מעניתי כלום, בשבועה אני צריך לראות בבית, או בעבודה, לא מעניתי מכלום, אתה מבין? מזה אני, מפה אני אסתם, אני לא אחרי לראות סדרות, זה מעייף אותי. תסתכל שנייה. למה יש אנשים, אני אגיד עוד פעם, למה יש אנשים שלא אוהבים את הערוץ ויבה? כי בערוץ ויבה מייחסים המון משמעות לדברים חסרי משמעות. כל הזמן מתעסקים בשום דבר, אז לא לי, אמרתי לה, כל הסיפור. אבל זה מה שיפה בזה. זה מה שיפה בזה, כי אלוהים, אם לא היה בו את הכוח של ערוץ ויבה, אם לא היה בו את הכוח להתעניין בשום דבר, הוא לא היה בורא אותך בכלל. מה לא לברוא אותך? הוא לא היה יותר טוב. נכון? יכול להיות. לכן יש כאלה ששונאים את ערוץ ויבה, אומרים מה יותר טוב שלא צריך בלי ויבה, לא יתעניין בי, לא יברא אותי. אני מסביר עוד פעם. כל דבר משלים אותך. מה מייחד את ערוץ ויבה? נגיד, מה מייחד אותו? שאנשים מתעניינים בכלום.
אמר לי, אמרתי לו, עשה לי איזה... אני מת מזה. עכשיו, רגע, בצד אחד אתה יכול למות מזה, זה שיעמום למוות. מצד שני, זה מה שיפה בזה. זה כמו אלוהים, רגע, זה כמו אלוהים שהוא עומד עם מלא חולצות צהובות, והוא אומר, אני רוצה את החולצה הזאת. אתה זוכר את הסיפור עם החולצה צהובה? כן, לא. יש לך מלא חולצות צהובות, ואתה אומר, לא, אני לא רוצה את זאת. אבל זה מה שאלוהים עושה, זה מה שהוא עושה, כשהוא משנה דברים מהצד של האחדות, מה זה משנה? לא משנה, ובכל זאת הוא משנה. יש את שני הכוחות בטבע. מצד אחד, לעשות דברים בצורה תכליתית, על רמה, אז אם אתה עושה דברים על רמה, מה אכפת לך מה קורה בערוץ סביבה? כאילו, מה זה מעניין בכלל? מה זה נותן? איך זה עושה אותי מאושר? מצד שני, למה מי שרואה ערוץ סביבה נהיה יותר מאושר? כי זה נושא לו יותר משמעות לדברים היומיומיים שלו. כאילו, כי ביום יום הוא פתאום חווה את זה כדבר משמעותי. אני רוצה להגיד לך מה שלא יודעת את זה. אתה הבנתם את זה? כן. אתה לא נהנה מהחיים, כי אתה לא רואה מספיק ערוץ סביבה. אתה רוצה להתחיל להתעניין. אני אומר לך, אני עם חברים, השבוע אמר לי, אמרה לי, מה היא אמרה, מה היא עשה. וזה לא מעניין אותך. ולמה זה לא מעניין אותך? אבל מצד שני... אני מסביר לך, למה זה לא מעניין אותך? אני לא נכנס לזה. אני אסביר לך. זה לא מעניין אותך, כי אתה יותר מדי הלכת לשיעורים של רוחניות במקום ערוץ סביבה. בבקשה. כשאמרו לך, לך תראה ויבה, אמרת, עזוב, אני עכשיו הולך ללמוד אושו, בסדר? עכשיו רגע, אז מה קרה לך? אז המוח שלך נדפק, שכאילו עכשיו רק דברים מעניינים. לא, זה לא מעניין, זה מעניין. לא, זה כמו, אתה יודע, זה כמו לא מעניין. אבל שנייה, תקשיב. רגע, אבל... זה כמו שאתה היית בגן, ואתה כשעדיין שומר את הצעצועים שלך, ואתה אומר, תראה, יש לי צעצוע יפה. אני במזמן לא בתעצוע, מה אתה רוצה ממני? לא נכון, לא נכון, הפוך. אני לא עושה מבוס. אתה פספסת. פספסת בגדול? אני מסביר לך, שאם כל פעם, במקום לשמוע הרצאה, היית הולך לומר עוד סביבה, לא שלי, הרצאות שלי ייתן לך את שניהם, אני אומר הרצאות אחרות. אם כל פעם, במקום לשמוע איזה הרצאה רוחנית, איזה ספר רוחני, במקום זה היית הולך לרואה עוד סביבה, זה היה גורם לכך שהמוח שלך היה מתכוונן שכל השגונות מעניינים. אתה מבין? אבל אז מה היה קורה? אבל אז גם היית סובל בגלל השגונות. הוא הפסיק לזרום. רגע, עם החיים האלו הוא זורם איתו לא. אתה, לא, אתה איתי. אתה זורם עם דברים אחרים. שהוא לא זורם. והוא, אתה נגיד כבר המון שנים זורם עם זה שאלוהים לא מעניין אותך, והוא רק עכשיו נזכר שאלוהים לא מעניין. נכון. בסדר? אבל אני בהיי, לא... בסדר, בסדר. גם אתה לא זרם, אתה אומר לך, זרם, תוכל, תיסע. אמרת לו, לא, יש אלוהים, יש אלוהים. אמרת, אתה לא זורם, נכון? כל אחד נאחז גם משהו. נכון. תודה, תודה. אז זרום, אוקיי. זה יפה. אתה רוצה להגיד משהו לגבי הפרימיום? רגע, אבל מה שאני מסביר פה, אבל מה שאני מסביר, אחד שוטף לך את המוח, נפרדות זה לא מעניין. לך לאחדות, לרוחניות, וזה, והוא דופק לך את החיים. אחד אחר אומר, כמו אחד אומר, תקשיב, מה מעניין לך רכב צעצוע? אתה צריך רכב אמיתי? מה מעניין לך בובו? אתה צריך משהו אחר. אבל... רגע, כן, אבל יש אחד שאומר לך, לא, תישאר ילד. אבל אז החיים המבוגרים לא מעניינים אותך, אתה לא מסוגל להשתלב בהם. עכשיו, מה שאני מסביר לך פה, אני נותן לך את החשיבה, את הראייה, שאתה תצליח...